חיפשה את הווירוס לבודד אותו, ויש מישהו שעשה, דוקטור שעשה ניסוי על 1,500 מקרים, עשה לבודד את הווירוס ולא הצליח. אז הוא העביר את זה לכמה אוניברסיטאות מפורסמות בעולם, 7 אוניברסיטאות, שכולם טענו שהם לא מצאו, זה רק שפעת A ושפעת B. יש פרס של מיליון אירו, אבל, למי ש... כן, למי שיבודד. אז הוא הולך עם זה עד הסוף, הוא טען שאין וירוס. אני רוצה לומר לך שאני, למרות שהוא מאוד חכם, אני מקבל, אבל אני אמרתי ש... אני לא רוצה לומר את מה שהוא אומר, אני אומר את מה שאודולף שטיינר אומר. כי אודולף שטיינר אומר מה זה וירוס, הוא אומר שזה שברים של RNA, DNA, שאתה פולט אותם בגלל הרעלה הסביבתית, כפי שאמרתי לפני כן. אז יש מושג הזה שנקרא וירוס. השאלה אם וירוס מדבק או וירוס לא מדבק, זאת שאלה. אבל זה בכלל לא משנה, לא לענייננו, כי... וירוס בא מהמילה רעל. למה לא לענייננו? אם לא התחסנו ואנחנו בסביבה של מחוסנים. מסיבה אחת, באמת באמת, החיסון עצמו, זה לא חיסון, זה זריקה, אל תקרא לזה בכלל חיסון. אני לא קורא. היא כן מדבקת, והשאלה היא ממה היא מדבקת. היא מדבקת פי 6 יותר מאשר, והשאלה היא ממה היא מדבקת. אז אם אתה אומר שאין וירוס, זה בעיה, אתה צריך לסיבה. שגם שלא מחוסנים ידבקו. אני לא רוצה להיכנס לזה, מה שרוצה להגיד זה דבר אחד. גם הרב אשרוב אומר, וירוסים וחיידקים לא גורמים מחלות. זו שיטה של הרב אשרוב. אז הרב אומר שגם מי שלא מחוסן בבעיה. מה אתה אומר? למי שלא מחוסן בבעיה. לא, זה רעלים. לא, אם זה מדבק, מי שמחוסן זה מדבק. ודאי שמי שלא מחוסן, אם אתה מפזר קימיטרייל, ואם אתה, אז הרעלה סיבתית על ידי מטוסים, שיבואו מעל אשדוד ויפזרו לך חומר מתחתי ואתה נושם את זה. שזה קורה יום-יום, בכל העולם. אתה יודע, היום אני יכול לומר לכם, יש אנשים שמספרים שמגיעים לרכב שלהם, עושים ככה על השמשה, והם רואים אבק נוצץ. עשיתי מגנטים. ואתה לוקח את זה, ואתה פשוט שם את זה עם מגנט, זה מתמגנט. אתה מבין שזה לא אבק. זה ניסיון. אתה מבין? אז יש פה ניסיון, יש פה איזושהי הרעלה סביבתית. ומה אפשר לעשות? אני אומר כזה דבר. תשמעי, אם אנחנו הולכים בדרכי טבע, אנחנו חשופים לבפגעי הטבע. לפלוריד, לפלוריד במים, לפלוריד במשחת שיניים, לאוכל מהונדס. וזה לא נגמר. אבל אם אנחנו הולכים בדרכים שהיא מעל הטבע, כי אנחנו באמת הולכים באמונה עם הקדוש ברוך הוא, אז איך אומר, שומר פתאים השם. וכשאדם עושה באמונה מעל הטבע, אז גם אם יהיה פה הרבה פחד, הוא לא יקום ויברח לחוץ לארץ. כי, נכון, הפחד פה הולך להיות הכי גדול, כפי שאמרתי. אני אסביר את זה אני אספר לכם משהו קטן שקרה לי. אני שאלתי את אחד מהאדמו"רים בארץ, אתם תמיד אומרים שהנועם אלימלך הוא הרבה של כל הרבייסים. הוא האדמו"ר של כל האדמו"רים. והנועם אלימלך אמר משהו, הוא אמר שהוא מיתק חבלי משיח. טוב, חזק וברוך, זה היה לפני 250 שנה. אני אשאל אתכם שאלה פשוטה, 200 שנה. שאלה פשוטה אני שואל את האדמו"ר הזה. תגיד לי, מאז הייתה שואה? כן. מלחמת ששת הימים? כן, מלחמת העצמאות, מלחמת שחרור, מלחמות ישראל, יום הכיפורים. מה מיתק? אז אמר לי, אתה לא מבין. הנועם אלימלך מיתק חבלי משיח רק בארץ ישראל ורק בתשעה חודשים של חבלי משיח שלפני ביאת הגאולה. אז אמרתי לו, מה זאת אומרת מיתק? הוא אומר לי ככה, פה יהיה פחד נורא והיום, היותר גדול מבכל העולם, ואז הערב רב שלא מאמינים באלוקים ולא מאמינים בהבטחה האלוקית יתפסו מרוב פחד את המזוודות שלהם ויברחו ישר למקום הסכנה לפי מקאמס בארצות הברית ולמחנות הריכוז והשמדה. אבל פה זה תיבת נוח ובציון תהיה הפלטה וכאן יהיה מבול, בעולם יהיה מבול של אש. תהיה מלחמות, אבל יהיה מבול של אש, אבל ארץ ישראל מוגנת. מבול של אש הכוונה לכוכב יעקב או ש... גם... אם כוכב יעקב יפגע קודם כל באמריקה. אפשר להגיד מה זה כוכב יעקב בשתי מיליון? עם כל המטאוריטי, ולא בצד הזה של כדור הארץ. דבר שני, המלחמה, שביעית מלחמות, שישית קולות, שביעית מלחמות. מה יהיה בשביעית? אני אגיד לכם, המאפיה רוצה להיכנס למקלטים כי הם רואים את כוכב יעקב, הם מפחדים. אבל גם הם השאירו את העולם לסכסך אותו כדי שהם ידללו את עצמם במלחמות. כי יש להם תוכנית פילוח איך מגיעים ל-90% על ידי חיסונים, על ידי המצאת מחלות,
על ידי מפולת כלכלית, על ידי סכסוך מדינות על אוצרות טבע ומשאבים, כי כשיש מפולת כלכלית אז מדינות נלחמות אחת בשנייה בסכסוך מדינות, וכך הם יגיעו עם הפילוח שלהם ל-90% דילול. אבל הם רוצים להיכנס מתחת למקלטים שלהם, שם יש להם אפשרות לחיות עשרות שנים, הם סידרו לעצמם את הפסיליטיז שלהם, הם יתנו לעולם פני כדור הארץ. אבל אני אגלה לכם סוד, שם תהיה מפלתם. למה? כיוון שמה שהם לא יודעים זה שיש לקדוש ברוך הוא כמה דרכים. למשל, אני רק ארמוז לכם, יש לה ברות תחת, יש שינויים, אפשר לצליח את הקדוש ברוך הוא, יש שינויים גיאולוגיים, יש רעידות אדמה, יש כל מיני דברים אחרים שלא לוקחו בחשבון, כי את אלוקים אי אפשר לנצח, אבל לא משנה. אני רק אומר ששם תהיה קבורתם בעזרת השם. אני, לפי הערכה שלי, אני לא נביא, אני לא משיח, ואני לא בבא, ולא זה. אני מניח בלימוד שמה שאומר רבי משה דוד ואליס, שזה בשנה השישית לשמיטה, אנחנו בשנה השישית לשמיטה. בשנה השישית זה קולות מלחמה, בשנה השביעית מלחמה, מלחמות. זאת אומרת שנה הבאה מלחמה? שנה, כן, ודאי. אני דיברתי גם עם מומחים שאומרים שאין מצב, שקירים את האזור עצמם, אין מצב שתוך מספר חודשים לא תפרוץ מלחמה. זה נראה ככה גם. זה נראה ככה. יותר מזה, מה שאתם רואים כרגע עכשיו, את הסיפורים הערבים, אני אומר לכם, זה חד משמעית, זה מתוכנן. ידוע, זה נראה מומדס לגמרי. גם התופעת הידיעה אמורה להיות בחודש שביעי שמיני. המטרה היא ליצור יציבות שלטונית, יציבות שלטונית במדינה היציבה במזרח התיכון, ויציבות שלטונית כדי להיכנס פנימה ולהציע את המרכולים שלהם, סדר עולמי חדש, כפתרון. הם יוצרים את הבעיה, הם יוצרים את הפתרון. אז הם למעשה לפעמים מרמים אפילו את שני הצדדים שהסתכסכו. אגב, אם אתם באמת תחקרו את ההיסטוריה, אין מלחמה שהם לא מימנו את שני הצדדים. גם אם הם שולטים על כל המדינות, אז מן הסתם שכל המלחמות הן מונדסות, כי מלחמות יכולות... רוב ככל המלחמות הן מונדסות. על ברפג. מי תקופת המלאכים? הרב, שאלה נוספת, לא פחות חשובה, שרציתי לשאול את הרב. בחודש חמישי הרב שמע על החוק החדש, שבתי ספר לא צריכים לשאול את ההורים מתחת לגיל 16 אם לחסן את הילדים. יש חוק כזה? השאלה היא, אם כאילו לשלוח את הילדים, לא לשלוח, בוא אני אגיד לך משהו. אני, ברגע שאתה רואה שעושים דברים בלי לשאול הורים, ישר למשוך את הילדים שלך. סליחה, אבל אותי חיסנו בלי לשאול את ההורים. כבר כשאני הייתי ילד, זה היה קיים, אז זה לא משהו חדש. עכשיו זה חיסון בעייתי. לא, רגע... לא משנה, עדיין, חיסנו בלי לשאול. ברור. אני עד עכשיו, אפילו חינוך ביתי, זה כבר... חינוך ביתי זה דבר... אפשר באמת להציע, למי שממש ממש חושש שאני מציע שיעשה, שישלח את הטפסים, ישלח חינוך ביתי. צריך תירוץ טוב, כן, אתה טבעוני, אתה פה, אתה שם, אתה רוצה בשיטת ה... לא יודע מה, לחנך מוזיקה, כל מיני שקושים. אבל אני אומר עוד פעם, ברגע שאתה רואה קצת זיוף, זה יתחיל, אפילו במקום אחר, אתה בוא נשמע את זה, למשוך את הילדים, לא לאפשר. להם ללכת כי הם כן... מה זה קצת זיוף? אם לוקחים עכשיו יום ומתחילים לחסן, זה מריצים 30 ילד, 40 ילד, 400 ילד, 100 ילד, 1000 ילד ביום אחד. אני אומר אותך. החליפו פרמדיקים באחיות של בית ספר, הרב. אפילו... אז זה כבר קצת זיוף. מעכשיו תגיד להם, כי לפי אחר... תראה, בוא אני אגיד לך משהו, אני... תביא לבד. אני עזבתי את המקום שבו אני גר, והלכתי לגור בטבע. אני לא גר... אני כדי להגיע לכם צריך לצחצח את הנעליים שלי מאוד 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 טוב, כי אני... חיים ממש ממש בטבע, למטה בתוך הוודיות. מברשת עליי. בבת עין בית, למטה למטה. אז למה? כי יש שם NG5 ואין גינה, ובדקתי עם קורנט, וראיתי שגם גם האכיפה לא נמצאת, ואני התפללנו כרגיל, הכל היה כרגיל כל השנים, מראש השנה עד עכשיו זה הכל כרגיל. אז ברחתי מהעיר הגדולה. זה חכם לדעתי לעשות בתקופה כזאת, ללכת ולקום וללכת לפרובינציה ששם יש פחות אכיפה. ונכון, הם התחילו עם הערים הגדולות קודם כל, עם המסה של האוכלוסייה. ואחר כך הם ניסו להגיע למקומות אחרים. אז אני נמצא באזור שהוא ממש קרוב לטבע. אז אני נמצא כבר בתוך הטבע. אבל יש גם ככה מקומות שאפשר להמשיך הלאה לכיוון הטבע. מה עם זה שהם סוגרים מקומות של טבע? זה מחוץ לגבול, כל הפנות של הדרך. הירוקים, הזה,
אני חושב שמה שמנסים לעשות עם התקשורת זה תמיד להאשים את הלא מחוסנים ולהציג מצג כזה, מצג שווא, שבעצם זה הלא מחוסנים הם האשמים בכל הדברים, וזה לא החיסונים האשמים, לא החיסון, לא של הילדים. הם ימשיכו לרדוף אותנו? הם ימשיכו לרדוף, צריך להיות חזק. צריך להיות חזק, וצריך לדעת שזה זמני. זה זמני. תקווה, אנחנו ממש מעבר לסיבוב, אני אומר לך, לדעתי המשיח מעבר לסיבוב. אמונה. וצריך להחזיק חזק באמונה, וזה מבחן האמונה. זה מבחן האמונה. אנחנו עכשיו מציינים מבחן האמונה. והקדוש ברוך הוא בוחן אותנו אחד אחד, אחד אחד. מי הולך אחרי שלטון הערב רע ונשמע ומציית לכל ההוראות שלו והולך כמו כבש והולך עם עולם השקר, כי הוא בעצמו שקר, אז הוא הולך עם עולם השקר. ומי הולך עד הסוף עם האמת, עם קדוש ברוך הוא ובאמונה וביטחון, השם זן, השם פרנס את הכל, ואני לא צריך, אני לא יודע אם אתם שמעתם את אלון מאסק שאומר שבעצם, שואלים ברעיון, אומרים לו, מה דעתך על החיסון של ה-mRNA? אז הוא אומר, זה כמו מחשבון קטן שהכניסו לך לכל תא ותא בגוף. אז תחשבו לרגע, מה הוא אומר, אפשר להכניס תוכנה לכל מחשבון צ'יק קטן בכל תא ותא. ועם המחשבון הזה הוא מגזים ואומר, אפשר לעצור את הזקנה עם זה, אפשר גם כן להפוך בן אדם לפרפר. זה מה שהוא אומר, הוא קצת מגזים. אבל הנקודה היא ככה שבעצם אתה משנה את ה-DNA. אתה משנה את ה-DNA. אז זה בהחלט יכול לשנות את ה... נגיד, מה אתה אומר על מישהו שלקח לו את הסום הזה? זה יכול לפגור, נגיד, בילדים שהוא יעשה, או ש... גם הקרות, גם הקרות. כן, זה יכול לפגור הקרות. הקרות זה... בוודאי שזה תורשתי, כי זה DNA, ברגע שזה ב-DNA, זה תורשתי. כן. ולכן, הניסיון שלהם להתחכם לבורא עולם, זה להתחכם לבורא עולם, זה להיות אלוקים במקומו. ופה יש פה מלחמה שאסור לוותר עליה. אנחנו... נלחמים למען השם, וזו מלחמה על השם והמלך מדור דור. אני צריך להסתכל על זה ככה, זו מלחמה והמלך. היה מומחה לפוריות בישראל, המומחה הכי הראשי לישראל, שאחרי שיחה בתוך במילואים שלו, שהוא אמר משהו נגד החיסונים, בדרך הביתה הוא כבר נמצא ירוד ביד. החיסון השלישי יכניסו שבבה. זה חברת פייזר אומרת, והיא מציגה את זה בצורה יפה. שבעצם נוכל על ידי זה למנוע את הסימפטומים של החיסונים. כן, אז ככה מציגים את זה. זה מה אמר שבוע פייזר. מה? רצו טלפון שלך. מי שרוצה את הטלפון של הרב שיפנה אליי, אני אביא לו. כל העניין של טראמפ זה מצג שם. ברור. טראמפ זה... אנשים לא קולטים. איך המאפיה עובדת? זה פשוט מדהים. שמע, אני אגיד לך משהו, בדרגה 32 יש סמל, הסמל הוא שני נשרים שהם גב אל גב, נשר אחד מסתכל שמאלה, אחד מסתכל ימינה, והכתר נמצא למעלה. הם עושים ככה, מכניסים את המרגלים שלהם לימין ולשמאל, אבל המרגלים בימין ובשמאל מקבלים הוראות מהכתר, מהקבל, מוועידת השולחן העגול. ולמעשה מכניסים מרגלים לדמוקרטים ולרפובליקנים. לא דבר גם לקומוניזם ולקפיטליזם. זה הכל משחק. הצגה. בסופו של דבר המטרה היא להשתלט פה ופה, ולתת לך את האשליה שיש דמוקרטיה. לכן, גם כשאתה מצביע פה בישראל, מה שחשוב להם פה זה כמה אנשים נמצאים במטריקס. כמה אנשים הצביעו וחושבים שיש פה דמוקרטיה ושהם באמת משפיעים. כל השאר לא חשוב, כי הכל לא תקום פה ממשלה. אני מעריך שלא תקום פה ממשלה עד ביד השם. אמן. לא צריך אותה. מה זה? כתוב, לא תהיה. הציפור, השם הזה, כבר לגבול. דעתי זה. אני אומר את דעתי כאן, אבל נכון, אני אומר את זה, אתם יכולים לומר את זה בהסתייגות, כי אני אומר את זה... אבל זאת דעתי, כך אני אומר. אני חושב שהמשיח ממש מעבר לפינה. אמן, אמן. ושאנחנו צריכים עכשיו להתכונן, להתחזק באמונה. אמן. ולהציל את עצמנו ואת האנשים שסובבים אותם, להעיר אותם ולהעיר אותם. אמן. וזו שליחות שלנו. ומי שנמצא פה לדעתי לא נמצא פה במקרה. אין מקרה. יכול לומר לכם שמי שנמצא פה כנראה ושמע את הדברים, אז אני אגיד לכם סוד קטן. בשמיים... יש מלחמה. המלחמה, יש זכות לעם ישראל, X זכות.
והשאלה היא איזה משפחה מקבלת את הזכויות האלה. והרבה פעמים אתם לא יודעים כי אתם הדור החדש, אבל יש לכם דורי דורי דורות, נשמות מדורי דורות שהן נאבקות על הזכות הזאת, שזה ירד לנכד ולנין שלהם כדי להציל את המשפחות שלהם. למה זה ככה? ולכן אתם פה. כי בסופו של דבר יש לכם איזושהי זכות, זכות מסוימת מעולם האמת וקרדיט מגלגולים קודמים, להיות פה עכשיו בהרצאה לשמוע את הדברים. מה אתה אומר? משהו שלא מסתדר לי. אם יש כוכב יעקב, מה אתה חושב על זה? אם יש כוכב יעקב הולך לפי הנבואות האחרים, שתי שליש מהעולם הולכים... לא, כוכב יעקב הולך עם הריקושטים שלו, עם הזנב שלו, של מיליוני מטאוריטים, ליפול על יותר אמריקה, הצד השני של כדור הארץ. אז הם הולכים את רעידת אדמה ושיטפונות. ואז מה שיקרה זה יבשות יהפכו להיות ימים. יש במפה של אמריקה. אז כאילו למה... אגב, רק שנייה, אני רוצה להגיד לך דבר אחד. כבר העתיקו את המקום של חיל הים האמריקאי מהחוף באריזונה, העתיקו את זה למיזורי בלב היבשת. מה חיל הים עושה בלב היבשת? הם העתיקו אותם לפתחים. לפתחים. כן, אבל אני אומר, מה שאני אומר זה... מה שאני רוצה לדעת מה אתה חושב. למה הם עושים עכשיו... יודעים מה שאנחנו לא יודעים, בדיוק. הסינים האלה הם RNA. כן. זה שואה עולמית. למה הם עושים שואה עולמית? יש את... זה מה שהם מסתירים איתנו. הם עושים הכל. הם אמרו יש להם את הכוכב, אבל הם לא יודעים שהכוכב לא יפגע בחצי הזה, הוא יפגע בחצי השני. הם ייכנסו מתחת למקלטים, הם גם מסכסכים במלחמה, הם גם ממציאים מחלות, הם גם מוצאים פתרונות. אני חושב שאולי הם מתחילים איתנו, כי הם חושבים שישראל... למה צריך אוכל מהומדס? הולכים על כל הקופה, הרב. הולכים על כל הקופה. למה צריך? תודה רבה, בוא נגיד לך משהו. יש בחור שחזר בתשובה, שהוא נמצא, שהוא עבד בחברת ניצים, בראשון לציון. כן, הוא אומר לי, תשמע, הרב, מאז אני לא שותה מיץ. כל הברזים שם החלודה, מגיעים שם מכליות של נוזל צהוב, כשאני שואל, מה זה הנוזל הזה? זה נראה זוועה, כל העם מגיע מהפיליפינים, מגיע כל מיני מקומות, של מה זה? צוחקים, לא עונים לי בכלל. אני מתחיל להבין שמדובר פה בכל מיני חומרים רעילים שהפסקתי לשתות מיצים. הוא אומר לי, הרב, תפסיק לשתות, מגיע אליי הביתה להתראה. הוא אומר לי, לא, תסלק את זה משהו אחד. מישהו שעובד שם, תבין, מנסים להרעיל את האוכלוסייה בכל דרך. אז איך הבדאצים? אני גם... מה? ברגע שמרעילים את האוויר, זה חמור מאוד. זה יורד למים, זה גם הולך לאדמה, זה גם הולך לכל מקום. למה? מכיוון שיופי שזה נבלה בטלפה. אמונה, אמונה. אבל יש בזה סכנת נפשות. מעל הטבע. למה אתה... דברים מעל הטבע. גם אני ממליץ לך על... מה? אוכל האומדה, אוכל מוקרן. הייתי עובד במקורות. לא, לא, אני מקווה שעוד מעט התוכניות שלהם יתורפדו, כי הם לא לוקחים בחשבון הכל. יכול מאוד שתפרוץ מלחמה לפני, ויכול להיות ואז הם לא יספיקו לעשות מה שהם מתכננים לעשות. אז לכן אני אומר, הם התעסקו כבר בדברים אחרים. זה כבר קרה פעם אחת כשברק רצה לעשות מהפכה חילונית, ואז פתאום פרצה המלחמה בעזה, ואז... הפסיקו עם המהפכה החילונית שלו, ופשוט התחיל להתעסק רק עם מה זה, כן? אז אני אומר עוד פעם, הקדוש ברוך הוא יש לו תוכניות משלו, איך לטרפד את זה. אלה התוכניות שלו, אלה התוכניות שלהם, אבל עוד פעם, לא צריך לפחד מהם, כי אנחנו, אם אנחנו מפחדים, סימן שאנחנו ניפגע. אם אנחנו לא מפחדים, זה אינדיקציה. הבוטח בהשם, חסד יסובבנו. לא כתוב הצדיק הבוטח בהשם. חסד הסופר, אלא הבוטח בהשם. אפילו רשע גמור, בוטח בהשם, חסד הסופר. תודה רבה לכם. תודה לך. אורך היה בן הקשר מרצה הקדוש ברוך הוא זאת ישראל לפני הרבה יום תורה מצוות שאני לא יכול להחפץ. למען צדקו יגדיל תורה ועמד. ודל ויתקדש, שמי רבה. אמן. ועד יברעת ועוד תבר.
ונשמח פה כאן להתקרב, ויש את הלכון בית ישראל, בעגלה, בזמן תביא, ובוא אמן. אמן, אמן, שומע, אמן, ברוך הבא, שלום עלינו, שלום ישראל, אמן. אמן.